שלום, סדרה חדשה. היא בבית של חברה שלה, שם. שלום תיתה. רגע. שלום תתעלמו מהאנשי רגע. כל המשפחה נסעה לבית מלון, הם הבינו את המזוודה והכל. אז הנה. רגע. זה הבית מלון שהילדים עברו והכל. הם נראה לי פה במעלית כולם, כי היא האמא, היא האמא, זה החברה שלה, שהם באו גם, זה האבא, זה הילד, וזה החבר של האבא. איפה התינוקת? הנה, זאת ילדה. זה החדר שלה. טוב, בואו נתחיל. היא אחת חדר, הם קראו לה כי היא הייתה צריכה לישון. יפי. עכשיו היא הלכה להגיד לה. מתוקה קומי, צריך ללכת לגן. בסדר. רגע. אני הולך לחדר. טוב, אמא. לא. טוב, אז הם הלכו. עכשיו הלכו. טוב. פשוט אני אצל חברה שלי, זה למה יש על השקר. רגע. ממי. מה? תשימי את התפוח שלך במיטה. בסדר. היא שמה אותו פה. רגע, ממי, תרגני לך תיק. נכון, לי בבולבלת. בסדר, אנחנו מחכים לך. אוף, מה אני צריכה לשים? את צריכה בגד ים. כאילו, האמא עבדה עליה כי יש לה מסיבה בבריכה. את צריכה בגד ים. טוב, למה? יש לך היום יום המים. בסדר. אמא, בגד ים אצלך. נכון. לא משנה, פשוט בואי. תסתרקי. הסתרקה. שימי קרם פנים. תטשטשי. למה אני צריכה לראות כזאת יפה? אני הולכת ליום המים. בסדר, לא משנה. העיקר שלא יצחיקו עליי. בסדר. בואו. הולכים. למה כולם באים? לא יודעת הם רוצים. אז הם עכשיו הלכו. עכשיו בואו נמשיך. עכשיו הם הלכו לגן שלה. סליחה, לא לצאת לבריכה. יש לי דרך אגב את כל העולבות. אז הם הלכו לבריכה. נרגע. טוב, אז הנה, אני אביא את כולם. הנה, אוי. שכחתי להביא את כל החברים שלה. אז עכשיו כאילו הם חיכו לה ואמרו לה יום הולדת. בסדר? אז אני כאילו כאן, הנה. אני פשוט מביאה כאילו. לא את הכלב, אני לא צריכה את הכלב. פה גם. זהו. לכי. היום יום הולדת, יום הולדת למיה. תודה לכם. בשמחה.
בשמחה, בשמחה. אתם רוצים ללכת לברכת? אז אנחנו כבר פה. תתקי. אמא, אפשר את הבגד ים? אנחנו הולכים. רק תקחי את הבגד ים שלך. ביי, אמוש. אבל הם כאילו עכשיו. שנייה. לא. הם הלכו. וגם הוא היה פה, כי זה כאילו גם חלק מהגן. טוב, בוא נלבש לבגד ים. יש רק את הבגד ים שלה ושלך שלה. אוי, זה שלך שלה. הנה. אז רגע. אנחנו נרטבים ככה, היא אמרה. בואו קודם שמו את המגנה. היא שמרה את המזוודה. יאללה, בואו נקפוץ לבריכה. אולי נלך לבריכה של הגדולה. אוקיי. בואו, זה כיף שם. צודקת. אתם מוכנים לקפוץ ישר באוויר? זוז מפה. אופס. זה כאילו כל כך ענקיסטי. אוי, כאן יותר. יש כאלה ששברו כמוהו. עזבו. עכשיו גם הוא נכנס. למה זה לא נותן לו? רגע כאן. וואי, כל כך כיף פה. הם צחקו ודיברו להם. עד שהיה כבר, רגע, הנה, זה גנה פה. אוקיי, כבר ערב, אולי לא כדאי שנלך. עדיף כן. אז יאללה, ביי חברים, נתראה מחר. כאילו כולם הלכו הביתה והיא גם התלבשו והלכו. המזוודה אצלה. עכשיו לבושה את המזוודה בשמחה. תודה. טוב, ביי. ביי מתוקים. טוב, אז בוא נמשיך. עכשיו הם חזרו כאילו הביתה. אני צריכה. אוקיי, רגע. הם לא מכאן. פרינג רינג. גלינג לון. גלינג לון. רגע. גלינג לון. גלינג לון. כן, מי זה? לא. איפה היא? שנייה מחפשת את האישה הזאת. פשוט נעלמה. טוב, חכו רגע, נבדוק אם היא כאן. חכו רגע. גלינג לון. בטח הילדים הגיעו. כן, מתוקים. אמא. בואו. יש מצב שאני אוציא את זה. כי זה מפריע. זה זר. מה אני הולכת להגיד? בסדר. אני רוצה היום לישון איתה. בטוח. כן, בסדר. אני לישון כאילו רגע. טוב, אני אעלה. אני עזר ומה... אופס.
זרעו ומים. בסדר. מחייאת. יופי. כמו שלא... חושתיים. תישאר במעלידה אחרי שלך, נכון. תודה ביי. אני עייפה. איך לישון עכשיו אני אעלה פה בשלוש. בסוף אני אביא אותו לכאן. אין פה מיטה. למה אין פה שעון? איפה שעון? שכחתי להביא את השעון. או שהוא כן, כאן לראות נורא אין כוח. פשוט תדמיינו כאילו יש איזה שעון. אוי, מה השעה? שעה 9 בבוקר. אוי, 8:30 בבוקר. אומייגאד. קום. מה, אני קום. שעה 8:30 בבוקר. די לא. קום. מה? השעה 8:30 בבוקר. כן, אני מתרגם. טוב ילדים. טוב ילדים, זה הזמן ללכת לישון. לא. בוא. אני אחרת. לא. אני מתרגם. בסדר. זה מכוער עליי. הנה גופייה. מה זה לא? עכשיו הולכים לישון. אני מאורגן, בסדר. אני עכשיו גם מתלבש. שים לי את זה אולי. אוקיי, זה יפה. אבא, תגיד משהו. מה אני קום? אני קם. קום, יש לך עכשיו גן. בסדר. בגדים. כאילו ירים קודם עכשיו להתלבש. פשוט שכם. תמיד זה מבשים. תחזור לכאן. מה אתה עושה? לך לישון. בואי נלך. כן. אני הולך להעיר אותו. כן. אני אקח את הטלפון. לא. כן. לא. תוכל ללכת בשקט. חכה. נו. אוי. אוי, יופי. נלך לקומה שנייה.
הנה. הנה שראינו אותה. בסדר. אנחנו כמה. תתארגני. בסדר. התלבשתי כבר אתמול. טוב, אני מאורגנת, אני רק אסנקם פנים. לא עושים. אוי. הנה, תסדירי לי את השיער. זהו. בואו. אוקיי, עכשיו עושים. איפה זה? הנה. הנה מגדל. טוב, תלכו. טוק טוק, טוק טוק. או, בטח ילדים הגיעו. היי, שלום. היי, שלום. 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 בואו תיכנסו. יש ילדים שהגיעו. עדיין, ואתם יכולים לדבר בחוץ. יש. ביי. אוי. אני אצפה בהם, כי אני רוצה שמעו לבד. בנית גלית. כן. בנית לך בבוט. בוט. שקט. טוב, בואו נמשיך. טוב, עכשיו כולם כאילו, כל התלמידים, כל הילדים מהגן הגיעו. יאללה, תיכנסו. יש מפגש. בן בת. אין מקום. אז צריך להוציא פה אחד. הנה אותה. אוי, לא אותך. שוב. עכשיו אני עושה עבירת מקומות, כי כל פעם שתי האחים האלה מדברים. מה? אוף, הזדמנות אחרונה. לא. לי כבר נמאס מההזדמנויות. אוף, בסדר. יאללה. רון, אורי, תעבור במקום רוי. רוי. אוף, למה אני בתוך ג'וי? חכה. רון תעבור במקומו. מיה תעבור פה. אתה תשב עוד שתי בנות. ויש פה מלא בנים. אני צריך להוציא אחד, אולי אותו אני אוציא. אני טבע, ואני אביא שני בנים. אם יש פה עוד בנות. הנה, לאדם, והוא פה. אוף, למה אני צריכה לשבת ליד שתי בנים? טוב.
עכשיו זה יותר טוב לי. עכשיו אני אוכל לדבר ושאף אחד לא מפטפט. עכשיו אנחנו היום נשחק, עכשיו משחק במפגש. כמו כזה, כמו שאתם יודעים, אני אסקר לכם כזה סיפור, ואתם אחר כך תציירו, אתם באמצע תציירו איך שאני מקריאה, בסדר? טוב, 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 טוב. בקיצור, כולם אמרו טוב. אני אביא לכם דפים. כאילו עכשיו כולם יש דפים, כי אין פה מספיק. אני אביא בינתיים לחלק, לא צריך פשוט. אוקיי, סיפור. פעם אחת היה איש שהלך עם אמא שלו, ילד קטן מגילכם. עכשיו הוא הלך לגינה ביחד עם אמא שלו. אמא שלו ישבה בספסל בטלפון, ואז הילד הלך ושיחק בנדנדה. ואז איזו אישה אמרה, אתה יכולה לזוז בבקשה? ילדה, כאילו. ואז היא אמרה, אתה יכולה לזוז בבקשה? הוא אמר לה, אני לא רוצה. והתחיל לצעוק עליה. ואז מה שקרה בסיפור, שבסוף נהיה ביניהם ריב, ואיך פותרים בין ריבים? נוקחים צעד אחורה, כאילו כולם אמרו את זה. כל הכבוד, וסופרים 3 שניות. יופי. עכשיו עוד מעט ההורים שלכם יבואו, בינתיים תצאו לחצר, תשחקו לכם, יהיה פעילות, אחר כך תשנו וההורים שלכם יבואו. בסדר? כן? עכשיו הם יצאו לחצר. אני באה להשגיח. היא ישבה כאן, היא כאילו עמדה כאן. הם כאילו עשו פה מגדל והכל. אוי. וואו, בנינו מגדל גדול. מצאתי עוד חלק. אתם יודעים מה? יש לי רעיון. מה הרעיון? שאני ארביע לכם חלקים של הלגו, ואתם תצטרכו למצוא. תעצמו עיניים. תעצמו עיניים. עמדו כאן. כל אחד יחביע. אני אחביא אחד כאן, אחד כאן, אחד פה, אחד בתוך הכובע. אפשר אז נשים פה, נשים בפנים, נשים אחורה את זה, נשים בחדר, אחד פה בכיסא, אחד פה, אחד פה, נשים פה, הנה שם, אחד שם, שים כאן, תוך הכובע, כאילו זה, עכשיו את שתיהם היא שמה כאן. אתם יכולים לצאת. מי מתחיל? הנה למעלה. כל הכבוד. אחד מצא. נשים. עכשיו מה נקרא לו? נגיד אוקיי.
הנה. עכשיו אלרוי. הנה, יפה. את לא מחביאה פתאום, חכו. עכשיו מי רוני? ייי. מי היה? יותר נכון. הנה שם למעלה. טיפסה כאילו והביאה. כל מי שהרשות. הנה בקיוד. הנה. עכשיו זה מתחיל להיות קשה. למה לא כאילו קשה? הנה למעלה. עכשיו שוב. הנה 2. הנה. עכשיו מי? ייי, עכשיו אני. בוא נתקפש. אני חושבת שהיא לא הקביעה פה. נקפש בקדם. יש פה משהו. 2. אוי. מקקי. כל הכבוד. וואו, כבר עשיתם מגדל ענק. אני רוצה ללך. הנה. יא. אוף. לא הצלחתי. לא נורא, לא בפעם הבאה. בסדר. בפעם הראשונה הצלחתי. בסדר. אתם יודעת מה תעשי שוב? ייי. הנה. עכשיו הוא כאילו נראה לי לא עשה. טוב, לא עשה. הנה. בדיוק. אם שוב תהיה, נראה לי כאילו. שואו. אני לאחד האחרון. אז תעברו לחלק 2 וסיימנו, ביי.